במה שאתה מתכוון. טוב. זהו, כל אחד לפי מה שהוא מבין. בגלל זה זה במכוון לא מוגדר אף פעם. אגו פירושו, אגו פירושו להילחם ביש, להילחם בנפרדות, להילחם בצמצומים. אני יכול להלביש לך את האגו להמון כיוונים. כולם אומרים שצריך לצאת מהצמצומים. וזה לא נכון, אתה צריך להיות בצמצום של אלוהים. כולם אומרים שצריך לא להגדיר, וזה לא נכון, אתה צריך להיות מוגדר כאלוהים. כולם אומרים שאתה צריך לא לחשוב, אתה צריך כן לחשוב על אלוהים. מבין? אז יכול, האגו הוא הדבר שבו נלחמים. לא אכפת לי מה הוא. מה שאתה מבין. מבחינתי תגדיר אגו ככה, תגדיר אגו, זה לא משנה. הדבר שבו נלחמים, ושכולם אומרים שצריך להילחם בו, אני אומר הפוך, צריך לעשות הפוך. לא משנה איך תגדיר אותו. כולם אומרים שצריך להילחם בשנאה, אני אומר, צריך להיות בעד השנאה. אם אתה צריך לשנוא את הכל, יהיה לך הכי טוב. לדוגמת. זה לא משנה בדיוק. מה שבעיניך אומר האגו, ושאתה נלחם בו, אני אומר הפוך. אל תלחם בו. כן, אני מסכים, אני אתן לך דוגמה, בדרך כלל שאומרים אגו, אז אומרים אגו זה שמישהו רק רוצה רק לעצמו. לא משנה מה אומרים, אמרתי מבחינתך, איך זה מצטייר אצלך, לזה התכוונתי. איך שאני מצטייר אצלי. אבל בשורשו הכוונה היא להילחם ברע. הכוונה, להילחם ברע, להילחם באגו, זה הכל הרי לבושים. למה בן אדם נלחם באגו, כמו נלחם בסבל, כמו נלחם ברצון, כמו נלחם בנ...